אוקיי, בהמשך לכל הנושא של האמונות שדיברנו עליו קודם. אוקיי. יש בי פשוט איזשהו קונפליקט מאוד מאוד גדול. סבבה, למשל, יש הרי אמונות, בסדר? שהאמונות שלנו יוצרות את סך המציאות שלנו בעצם. נניח, נו, בוא נראה מתי תבוא שאלה. אוקיי. יש כמובן אמונות שמטיבות איתנו, כאילו יוצרות לנו את המציאות וכדומה וכדומה. עכשיו... את יודעת מה היא רוצה לשאול? אז תשאלי את השאלה, זה סיפור. מה בסוף ולכן? מה אני רוצה לשאול? אני שואלת, למה כל האמונות הן לא טובות? אוקיי, אז קודם כל נשאל, האם? האם? אז אני אסביר לך. כל האמונות... רגע, למה לא? למה לא למה? ולמה דווקא האם? זאת אומרת, למה כל האמונות הן לא טובות? את מניחה שכל האמונות לא טובות? ואז את שואלת למה? לא, אתה חושב שמסכן לכבודו בעצמו? לא, אז תגידי, אז כשאומרים את השאלה, צריך לשאול נכון. אמרת שקרה וככה, למה אמרת שקרה וככה? אז בוא נראה מה כתוב. ולמה יש הנחה? ולמה? בוא נראה מה כתוב. כתוב, למה אמונה רעה תמיד? למה כל אמונה היא רעה תמיד? בסדר? זה בעצם מה שאת שואלת, נכון? בוא ננסה, אני אקרא, מי שרוצה שיסתכל בספר, מי שלא רוצה שלא יסתכל, ובחלק הראשון בעמוד 147. בוא נראה מה כתוב. מה כתוב? נקרא ונסביר מה יכול להיות, נכון? שוב למה דבר, אז... לא, ואמונה, אוקיי. וכפי שכבר התבהר, אמונה היא שורש כל הרע שיש בעולם. אז אמונה זה שורש כל הרע שיש בעולם. למה? למה? כי הרע שורשו, ואחר כך אנחנו נסביר לך גם מה טוב באמונה, כן? אל תדאגי. בסוף יבוא, וגם למה זה טוב, אפילו זה טוב מאוד. עכשיו, כי הרע שורשו בחוסר הבנת המציאות, דהיינו שקר. זה, גונה לך... למה רע לבן אדם? אני טענתי טיעון שרע לו כי הוא לא מבין את המציאות. הוא לא מבין למה זה ככה, למה זה ככה. עכשיו, מי שלא מבין את המציאות זה נקרא שהוא משקר. כי לא להבין משהו זה בעצם אומר שיש לך תפיסה שגויה. תפיסה שגויה פירושו שקר. והשקר שורשו באמונה. שקר יכול להיות קיים רק כשיש אמונה. אם לבן אדם לא הייתה אפשרות להאמין, הוא לא יכול לשקר. כי כדי לשקר, נגיד שאתה אומר פיל. אין פה פיל. אז איך אתה אומר שיש פיל? כי אתה בתוכך מאמין לזה שיש פיל, ואז אתה אומר שיש פיל. אבל אם לא היית יכול להאמין, אם לא היה לך מנגנון של אמונה... אותו דבר, כמו מה שנמצא פה באותו פיל, אתה מתכוון. כל דבר, כל דבר. אם בן אדם לא היה יכול להאמין, אלא רק להבין בשכל, הוא לא היה יכול לשקר, כי הוא לא יכול לברוח ללא נכון. הוא חייב להצמד לאמת. אוקיי. כי בלי שום אמונה... כלל, אין לשקר שום קיום. זאת אומרת, אם לא היה אפשרות להאמין, לא היה אפשרות לשקר. כי היית תמיד חייב להגיד רק את האמת. ולכן האמונה מחיה את השקר, שמחיה את הרע. אם אמרנו שהרע הוא בגלל השקר, למה רע לך? כי אתה משקר את עצמך, כי אתה לא מבין את המציאות. ולמה אתה לא מבין את המציאות? כי יש לך אמונה שאתה יכול לחשוב על דבר שהוא לא נכון. אבל בתוך זה יש לך רגעים של חסד, של כיף. של? בתוך השקר. נכון, חכה. חכה, תכף נסביר למה זה תמיד רע. אתה אומר רגעים של חסד, אנחנו תכף נסביר לך למה גם הם רעים. קודם כל בעיקרון, אם היה לך רק שכל, אז תמיד היית מבינה את המציאות, ואף פעם לא היה לך רע. אבל בגלל שיש לך גם אמונה, לכן יש פתח לבריחה מהשכל, ואז יש לך רע בחיים. זאת אומרת שבזכות האמונה, לא, את אומרת, או טוב. תכף נסביר לך למה אין או טוב. למה זה תמיד רע? בהיגיון, למה זה תמיד רע? כי אם היה לך שכל, היה לך עוד יותר טוב מאשר הטוב שיש לך עם האמונה. נגיד שאת מאמינה שיש לך משהו, את אומרת, טוב לי עם זה. נגיד שאוהבים אותך. את מאמינה בטוחה שאוהבים אותך? את לא בטוחה, את מאמינה. וטוב לך מזה שאת מאמינה שאוהבים אותך. אבל באמת, באמת רע לך מזה שאת מאמינה שאוהבים אותך. כי אם לא היה לך שום אמונה, לא היית מאמינה שאוהבים אותך, אבל היית יודעת שזה אחד, ואז לא היית צריכה בכלל שאוהבו אותך. כאילו, כשיש לך אמונה, כשיש לך אמונה, אז את בעצם
מרגישה שיש משהו רע במציאות, ואז את אומרת אני רוצה שאוהבו אותי, ואז את אומרת אני מאמינה שהוא אוהב אותי, ואז את אומרת אני מרגישה טוב בגלל שאני מאמינה שהוא אוהב אותי. אבל אם לא לך שום אמונה, עכשיו, ואם היה לך אמונה חלקית, אז יכול להיות שהיית מאמינה שאת לא בסדר, ואם לא היית מאמינה שהוא אוהב אותך, היה לך רע. בזכות זה שאת מאמינה שהוא אוהב אותך, שמישהו אוהב אותך טוב לך. אבל אם לא לך שום אמונה, אז גם לא היית יכולה לחשוב שיש משהו רע. כי היית מבינה את המציאות, ואם היית מבינה את המציאות, היית רואה שזה אחד, ואם זה אחד, אז אין רע, ואם אין רע, אז את לא צריכה שאוהבו אותך, וזה גם לא עוזר לך שאוהבים אותך. מה אתה רצית לדעת? אמרנו שמקודם, אני הבנתי שהשכל, האדם, אמרת עכשיו, אם היה לאדם רק שכל, אז זה לא הייתה לו בעיה. אבל השכל הוא עצמו זה שמשקר. נכון, מחשבה. לפני רגע ככה דיברנו, אמרו שזה שכל. אז מה אתה אומר? אתה ברור חכם, אבל זה תמיד באופן יחסי. השכל שלך הוא גם אמונה. בסדר, זה ביחס. אני מסביר לך בשכל שלך, שהוא בעצם אמונה, תראה, אתה יש לך שכל, שבעצם זה אמונה, אוקיי? אבל עדיין בשכל שלך שהוא אמונה, אתה מסוגל לדמיין, שזה גם סוג של אמונה, אתה מאמין שאם היית משתמש בשכל עד הסוף, לא היה לך רע. זה מתוך השכל. נכון. אני יכול לזהות את זה. בנה לך את זה טיפה יותר רחוק. כל מחשבה, חשבת משהו, זה גם אמונה. גם חשבת. גם כאילו שקרן. כי הוא גם כן משקר, אומר לי, אם אתה תחשוב איתי עד הסוף, יהיה לך טוב. וזאת אמונה. זה גם כן שקרן, כי מה אתה אומר לי, שיהיה לי טוב, כאילו אתה אותו סיסטם. הרי כל הבעיה שאתה אומר לי שזה טוב ורע. מהצד שאתה, תראה, אתה אומר, בשכל, אתה מאמין שאם תשתמש בשכל עד הסוף, יהיה לך טוב. אבל באין שכל, בכלל לא רע לך מלכתחילה. אפשר דוגמה? כן, כן. אפשר כאילו להגיד? תתני דוגמה. אוקיי. למשל, אמונה כמו... אני אתן לך דוגמה. אם את חייבת עכשיו $1,000,000, זה טוב לך או רע לך? אם אני חייבת... אם את הולכת למות מחר, זה טוב לך או רע לך? נגיד שאת גוססת עכשיו. זה יהיה לך טוב או רע? רע. רע. עכשיו את יש לך, את גוססת? לא. אולי את גוססת ואת לא יודעת. לא. זאת אומרת שאת מאמינה שאת לא גוססת. זאת אומרת שבזכות זה שאת מאמינה שאת לא גוססת, לא רע לך. נכון? אבל אם לא היה לך שום אמונה, אז גם להיות גוססת זה לא היה רע. אז גם לא הייתה הגדרה. אז לא היית צריכה להאמין שאת לא גוססת, כי גם להיות גוססת זה לא רע. את הבנת? עכשיו, אלא מה? יש פה הטעיה. כי אתה מאמין שלהיות גוסס זה רע, ואז אתה מאמין שאתה לא גוסס, ואז טוב לך, אתה אומר, איזה כיף, אני לא גוסס. שקר על שקר. אבל לא, אבל אתה אומר, איזה כיף. תראה, בזכות זה שאני מאמין בחשיבה חיובית, בזכות זה טוב לי, בזכות זה שאני מאמין שאני לא גוסס, טוב לי. אבל אם לא היה לך אמונה, גם לא אכפת לך שאתה גוסס. כי אתה מאמין שלהיות גוסס זה רע. אבל אם לא היה לך אמונה, אז גם לא היית שום אמונה. מה זאת אומרת שום אמונה? אם לא היה לך שום דמיון, האמונה זה דמיון. אם לא היית יכול לדמיין שום דבר. אבל אפשר להגיע למצב כזה בכלל שאתה לא... עכשיו השאלה עליך, התשובה היא שאפשר. את תדמיד זה בסוף מגיע באפשר, ואי אפשר, ולכן תסבלי לנצח. זה לא משנה, אנחנו מנסים להבין. ואי אפשר, וכן אפשר. בסדר? אנחנו מנסים להבין. בוא נמשיך. רגע, רוצה לדוגמה? את רוצה דוגמה? לתת דוגמה? למשל, אני עכשיו יאמין שאני נמצאת תמיד במקום הנכון, בזמן הנכון. אמונה שתשרש, אני רוצה שתשרש. שהיא עושה לך טוב. כן. יפה, אבל אם לא היה לך שום אמונה בכלל, ולמה את רוצה להאמין שבמקום מקום בזמן נכון? כדי שיהיה לי טוב. כי את מאמינה שיש מקום שהוא לא נכון עבורך. שיכול להיות מקום שהוא לא נכון עבורך. נכון. קראתת? אבל אם אין לך שום אמונה, את גם לא תאמיני שיש מקום שהוא יכול להיות לא טוב. אז את לא צריכה להאמין שבמקום הנכון. אבל... כן, מקום שהוא לא נכון. מה הבנת? אני צריכה ללכת אחורה יותר ולצאת מנקודת הנחה שאם אני במקום שאני לא עושה הפרדה בין טוב לרע. את לא אכפת לי, את עצמך רוצה להאמין שאת במקום הנכון. למה? כי את מאמינה שיכול להיות שאת לא במקום הנכון. זהו. בגלל זה זה שקר. אז אם לא לך שום אמונה, גם לא היית מאמינה שאולי, גם לא היית מאמינה שיש דבר כזה לא נכון. את בטוחה שיש דבר כזה נכון לא נכון? יפה. זאת אומרת שאת מאמינה שיש דבר כזה לא נכון, אז זאת אומרת, אז אני רוצה להאמין שאני במקום הנכון. אבל רגע, מאיפה שאנחנו מכירים את המנגנון שלנו, אנחנו תמיד נגיד לעצמנו שזה בא מתוך כדי אמונה, כי זה מה שאנחנו יודעים תמיד, מלהאמין. נכון, אבל השאלה היא האם אתה מוכן...
השאלה, זו שאלה אחרת. השאלה היא, אבל האם אתה מוכן להכיר בכך שזה אמונה? כן. אם היית מוכן, מה? אני מבין את זה עכשיו, כן, אני קולט שזה כאילו, אני רוצה לאהוב מישהי מתוך אמונה שאני רוצה לאהוב מישהי שמישהי תאהב אותו. אבל אם אתה זוכר שזה רק אמונה, אז אתה בעצם לוקח צעד אחד אחורה מהנפרדות. אתה לא נאחז במה שאתה חוזה. בוא נמשיך. ועל האדם לדעת כי כל אמונה באשר היא הראה. ואין שום אמונה טובה כגון להאמין בצמיחה באלוהים וכיוצא בזה שם אמונות הסתניות והארורות, אלא כל אמונה היא רעה. כן, אבל זאת האמת. מי שחושב שזה לא האמת, אשריו. אם טוב לא כל כך בחיים, הוא לא חייב. לא הסברת את זה כמו שהסברת את זה עכשיו. תתפלא, בספר הסברתי את כל מה שהסברתי עכשיו. אלא מה, קראתי לך כמה פסקאות. כל מה שאמרתי לך כתוב בספר, הכל כתוב בספר. כל מה שאמרתי לך כתוב בספר, אלא מה, שזה כתוב באיזה, אז חיברתי לך את זה למה שאתה צריך. אבל אם היית קורא אותו מההתחלה עד הסוף שלוש פעמים, אז כל מה שאני אומר לך, 99% היית אומר, זה כבר קראתי את זה קודם. הכל כתוב. אוקיי. והשקר שהוא חכם גדול מאוד, יותר מהאדם הטיפש, הוא מטעה את האדם לחשוב כאילו יש אמונות טובות, כגון שהאדם מאמין בעצמו, או מאמין שיהיה טוב, וכיוצא בזה שם אמונות השקר שהן נראות כאילו הן טובות. וכתוב מה שכתוב, אתה רוצה להקרוא? טוב, כתוב ככה, והאדם נבער מדעת, והוא לא מבין ולא רואה, כי השטן מתעלל בנשמתו ומטעה אותו באמצעות אמונות אכזריות, שהן רק נראות כאמונות טובות. כי כל אמונה היא רעה. והאדם מאמין באמונות רעות שנראות לו כטובות, רק משום שמלכתחילה הוא חולה במחלת האמונה. כי מישהו נקי לגמרי בכל אמונה שהיא, הוא חי טוב בידיעה של הטוב, והוא לא זקוק לשום אמונה שנראית כאמונה טובה. נכון? וכל אמונה היא רעה. ואפילו אמונה שהכל טוב והכל אחד, גם היא רעה עד מאוד. משום שהיא רק נדמת לאמת, למרות שהיא אינה כזו באמת. פה יש עוד שכל שאומר, שאם אתה מאמין שהכל טוב, אתה פחות נהנה מהמציאות, מאשר אם אתה יודע שהכל טוב. זה סוג של הכחשה. פה יש עוד שכל שאומר ככה, אם אתה מאמין שזה טוב, זה בעצם מונע ממך מלחפש את הידיעה שזה טוב. תראו, יש אחד שמאמין שזה טוב, יש אחד שיודע שזה טוב. מי נהנה יותר? הוא שיודע. עכשיו, אם לא היה לך אופציה להאמין, והיה לך רע, היית מחפש. אבל בגלל שיש לך אופציה להאמין, אתה אומר, טוב, אני כבר מאמין שזה טוב, למה אני צריך לחפש? בוא נאמין שזה טוב. אומרת שהאמונה שזה טוב גרמה לך בעצם להרגיש רע, בתור הרע ולהתכחש. כי מי שמאמין שהכל אחד והכל טוב הוא שקרן וטיפש, והשקר של האמונה, גם בדבר שהוא אמיתי, הוא עדיין נחשב לשקר והוא גורר סבל נצחי. בן אדם שמאמין בדבר שהוא אמיתי, הוא גם סובל. אם יש פה שולחן, ואת מאמינה שיש פה שולחן, ולא יודעת שיש פה שולחן, את סובלת. כי גם אם אתה מאמין שזה טוב, נגיד שהמציאות טובה, אם אתה מאמין שהיא טובה ואתה לא יודע שהיא טובה, גם אם האמונה שלך אמיתית, אבל אתה בעצם כאילו משקר. למה אתה צריך לשקר?